היי כולם, היום נלמד איך מחתימים עם חותמות סיליקון שקופות. ודבר ראשון אני רוצה להגיד שהסרטון הזה מוקדש לנויה רחל המתוקה. נויה! ייי! תודה שאת צופה בסרטון הזה. אוקיי, אז אני אראה לכם. דבר ראשון, אני אראה לכם דוגמאות של חותמות. אני מאחסנת את החותמות שלי ככה בקופסה. אני אראה לכם כל מיני חותמות לדוגמה. חותמות סיליקון שקופות. כדי להחתים אני צריכה בלוק אקרילי. בלוק אקרילי זה איזה מין חתיכת פלסטיק פרספקט כזה שקוף. ככה, בואו נראה שימוש בחותמת. יש שאלה שחוזרת על עצמה. איך מדביקים את החותמת? את החותמת הזאת אין צורך להדביק. הסיליקון הזה הוא נדבק מעצמו. מצמידים לבלוק האקרילי. עכשיו אני אצטרך לשים דיו. אני אראה לכם גם את קופסת הדיו. אני מאחסנת את זה ככה. כל סוגי הדיו שלי ביחד באותה קופסה. אני אבחר דיו. ואיך עושים את זה? פשוט עושים תפיחות קלות עם הדיו, ממש בעדינות, ומחתימים. לוחצים לחיצה שווה, אפשר ללחוץ על החותמת עצמה, לא חזק מדי. טדאם! אחרי שסיימנו להחתים, לוקחים עקבון לח ומנגבים בעדינות את החותמת. ורק אז שמים אותה חזרה במקום. מה שמאוד נוח בבלוק האקרילי זה שהוא שקוף, וברגע שאנחנו מחתימים אנחנו יכולים למקם את החותמת על הדף בדיוק איפה שאנחנו רוצים בצורה מאוד מדויקת. כרגע אני רוצה להראות לכם איך להחתים כיתוב, ומה שאני עושה, יש בלוק אקרילי שיש פסים וזה נורא נוח. מי שאין לה פשוט מאוד יכולה להשתמש בפסים של המשטח כדי לעשות את הכיתוב ישר. מאוד חשוב כשכותבים לשים לב לעשות את זה משמאל לימין, כדי כשהופכים את הבלוק האקרילי שזה יהיה ישר הכיתוב. אני ממקמת את האותיות ככה על הקו. אחרי שבדקתי שזה על קו ישר, שוב אני מדפיחה דיו. באופן אחיד ומחתימה. פיצית, מה תעשי עכשיו? אני אחתים לב. יופי, קחי הנה חותמת. בואי תעשי את זה פה. קחי. שימי פה את החותמת. יופי. שימי דיו ועדינות. וחצי על הלב. יופי, תרימי, בואי נראה איך זה יצא. ייי!
תודה.